בבקשה מירב, 2 דקות ראשונות, את מוזמנת להתחיל. אז שלום, צהריים מצוינים. אני רוצה להגיד למה להצביע למפלגת העבודה. מפלגת העבודה היא היום בעצם המפלגה היחידה שבכלל מציגה אלטרנטיבה לבנימין נתניהו. נתניהו הוא שלטון רע מאוד לכולנו, אני חושבת שעל זה יש באמת קונצנזוס, בטח אני רוצה לקוות בעולם הזה. נתניהו עשה לנו רע מכל זווית אפשרית בכל זירה. הוא דרדר את מצב הכלכלי של כל אחת ואחד מאזרחי מדינת ישראל להוציא באמת שכבה מאוד מאוד דקה. הוא דרדר את מצבנו בעולם, הוא מדבר עם חמאס בלי שיוצא לנו מזה שום דבר טוב. הוא באמת מקלקל את מצבנו. המפלגה היחידה שמציגה מדיניות אחרת וגם מבטיחה שהיא לא תיכנס לממשלה אם הוא יקים אותה, היא מפלגת העבודה. מפלגת העבודה תופסת את המדינה כאחראית לכל אחת ואחד מהאזרחיות והאזרחים שלה. היא תופסת את המדינה כמי שצריכה לספק בריאות טובה, חינוך ברמה אחידה ומצוינת לכל אחת ואחד מאיתנו, שהיא צריכה לאפשר דיור וגם דיור בר השגה לכאלה שידם לא תהיה משגת לעולם. היא צריכה לספק תחבורה ציבורית, היא צריכה לספק ביטחון קיומי כלכלי שהכרחי לכל אחת ואחד מאיתנו כדי שנוכל בכלל לחשוב על דברים אחרים, לא כל שכן להתחיל להשיג אותם. מפלגת העבודה בראשותה של שלי יחימוביץ' שהוכיחה את עצמה כפרלמנטרית חרוצה מאוד, שעשתה הרבה מאוד למען אזרחיות ואזרחים, בשבטם בין השאר כעובדות ועובדים, היא היום המפלגה היחידה שמציבה אלטרנטיבה לשלטון רע מאוד. תודה. עופר, 2 דקות מפלגת יש עתיד. מה השאלה? למה להצביע לכם? שאלה בסיסית כזו. אוקיי. צריך להצביע לנו מפני שאנחנו בסופו של דבר באים עם תפיסה שאומרת שהחוזה החברתי, החוזה שמכוחו, שמתקיים בינינו לבין השלטון במדינת ישראל, החוזה הזה מופר, והוא מופר בכוונת מכוון ובאופן סיסטמטי, בוודאי על ידי ממשלת נתניהו האחרונה, אבל גם על ידי קודמותיה, וצר לי להגיד, גם מפלגת העבודה הייתה שותפה לעניין הזה, אבל לא באתי לתקוף אותה. החוזה הזה מופר מפני ששולטת בפוליטיקה הישראלית ב-15 השנים האחרונות תיאוריה שנקראת תיאוריית השבטים, שאומרת שצריך לפצל בינינו, להפריד כדי למשול ולקנות סקטורים בכסף. ואנחנו אומרים, הגיע הזמן לנסח את החוזה הזה מחדש ולכתוב בו שורה אחת בלבד. השורה האחת הזאת היא מקסימום מהאזרחים יהיו שותפים מלאים לחיים הישראליים. מה זאת אומרת? הם ישרתו, הם יעבדו, אני לא אוהב את המילים יישאו בנטל, אני לא רואה בחיים שלנו וגם לא בשירות המדינה, אני לא רואה בו נטל, אבל הם יהיו שותפים לחיים האלה, ואגב, אז גם אפשר יהיה באופן הרבה יותר, מכיוון שהכלכלה תהיה יותר חזקה והחברה תהיה יותר חזקה, גם אפשר יהיה באופן הרבה יותר טוב לדאוג לחלש שצריך לדאוג לו ולקיים את המערכות הציבוריות שההפרטה פגעה בהן, בראש ובראשונה מערכת הבריאות. עכשיו אנחנו עושים את זה, או רוצים לעשות את זה בסדרה של תוכניות שכולן ישימות, מתכנסות תקציבית, מתכנסות ערכית, יכולות להתבצע מחר בבוקר, אם זה תוכנית של שירות לכל שאומרת שבסופו של דבר, בסופו של תהליך, כל בן 18 במדינת ישראל ישרת את המדינה בשירות צבאי או אזרחי, ואחר כך כמובן יצא לשוק העבודה, אם זה בתוכנית של דיור ואם זה בתוכנית של חינוך שאומרת שהערך המוביל של מערכת החינוך יהיה השוויון ולא המצוינות, והאנשים המצוינים שהתכנסו ליש עתיד הם הערובה שלנו שבסופו של דבר גם נבצע את הדברים האלה. תודה רבה. עופר, והשאלה איך תעשו את זה? בסופו של דבר אתה קורא את הסקרים, ש"ס 13 מנדטים, דרעי אומר ביבי קח אותנו, אלי ישי אומר אני רגוע, מנהל שיחות עם נתניהו כל הזמן. אם ש"ס בממשלה, אם בנט נכנס לממשלה, איזה כוח יהיה לכם לשנות בסופו של דבר? אז כמו שכבר הכרזנו, לממשלה עם ש"ס ובנט לא ניכנס מהסיבה הפשוטה שיהיו בה יותר מ-60 מנדטים בדיוק למה שיעצור אותנו מלמלא את סדר היום הזה. אי אפשר יהיה להעביר שם שירות לכל, אי אפשר יהיה להעביר שם את שינוי סדרי העדיפויות לטובת מעמד הביניים. אבל אנחנו להבדיל ממפלגת העבודה, באים ואומרים לממשלה, לאופציה הרעה הזאת, חייבים להקיב אלטרנטיבה. אי אפשר שתהיה פה איזה אופציית ארמגדון שאומרת שיתקע ביבי אם אכן הוא זה שירכיב את הממשלה הבאה, ושוב, אם תהיה אפשרות שיהיה גוש חוסם
לבנימין נתניהו ולממשלה הזאת, אז יש עתיד כמובן תהיה בתוך הגוש החוסם הזה, אבל אם יתממשו הסקרים וזאת תהיה, אז אי אפשר להגיד שיתקע עם החרדים, שיתקע עם המתנחלים, אנחנו נחכה פה בשקט שזה ייפול, כי זה בסופו של דבר זה עתיד מדינת ישראל, ולכן אנחנו קוראים גם למפלגת העבודה וגם למפלגות אחרות להתייצב יחד איתנו לגוש שיציג אלטרנטיבה לדבר הזה, שיציג אלטרנטיבה לממשלה הזאת. עכשיו, אם בנימין נתניהו, השאלה בסופו של דבר היא לא אליי והיא לא אל מירב. אם בנימין נתניהו יבחר באופציה הרעה הזאת, אז אנחנו נלחם מהאופוזיציה, ומהאופוזיציה אפשר לעשות הרבה מאוד דברים. אנחנו גם מפלגה חדשה, יש לנו, ניב שמכיר אותי טוב יודע, ההתלהבות שלי בוודאי לא תיפגע בזה שאני באופוזיציה, ולא של אף אחד אחר, ואנחנו נלחם ונכין את היום שבו אפשר יהיה להציג אלטרנטיבה שלטונית. אבל אם אפשר להציג אלטרנטיבה לממשלה יותר טובה, אנחנו חייבים להיות שם גם. מירב, אולי טעיתם, הרעיונות הם נהדרים, אבל בסופו של דבר, כל מי שבא בסופו של דבר ביום הבחירות יגיד, אוקיי, אז הצבעתי מפלגת העבודה. הם לא בממשלה, כבר הם הודיעו, סינדלתם את עצמכם. למה להצביע לכם? למה לא להצביע אולי לעופר שכן יהיה בממשלה, או למפלגות שכן יהיו בממשלה שיוכלו לשנות? עופר בוודאות יהיה בממשלה, אומנם לא באופן אישי, כי לפי החשבון שהם הציגו היום במסיבת העיתונאים, שהם דורשים שיהיו 18 שרים, והם לא יהיו שרים בלי תיק, עופר הוא יותר נמוך ברשימה, ולצערי הוא לא יהיה אחד השרים, אבל הוא בוודאות יהיה בממשלה. קודם כל הוא הסביר שצריך לרכך את הממשלה הימנית הזאת, גם הדברים היפים שהוא אמר, שיש עתיד לא תשב בממשלה עם ש"ס ועם בנט, הם לא דברים שראש המפלגה שלו אמר היום במסיבת העיתונאים, למעשה הוא לא הסכים להגיד את הדבר הזה בדיוק, ככה שאפשר, אם חד משמעית, אם אתם רוצים להיות בממשלה, כמו שהיא נראית לכם יחד עם נתניהו, אז למה להצביע ליש עתיד? תצביעו כבר לנתניהו. לפחות שם זו מפלגה דמוקרטית, שאפשר להתפקד עליה, אפשר להשפיע על הרשימה שלה, אפשר אפילו להשפיע על מי ראש הרשימה שלה. הליכוד עם כל הבעיות שלה, ויש לה הרבה כאלה, היא מפלגה ימנית שהולכת ונעשית דתית ומתנחלית, אבל היא מפלגה דמוקרטית. אם רוצות ממשלת ימין עם אג'נדה ימנית, כלכלית, מדינית וכל דבר אחר, למה להצביע לעופר שלח? חבל, שמאלן נמצא את עצמו תקוע בממשלה ימנית, בלי שהוא באמת יכול להשפיע עליה. בחשבון הזה של 18 שרים, נניח שזה, האוטופיה הזאת תקרה, לפי החשבון הזה יהיו ליש עתיד 3 שרים. איך בדיוק הוא ירכך את הממשלה הזאת? איך בדיוק הוא ישפיע על המדיניות שלה? הרבה יותר חשוב לדמוקרטיה שתהיה לה, אם צריך להיות באופוזיציה. אין דמוקרטיה בלי אופוזיציה. זאת אחת ההשחתות הכי קשות של הדמוקרטיה שלנו, שאם את לא בממשלה את כאילו לא נחשבת. אין יותר חשוב בדמוקרטיה מזה שיש אופוזיציה. חשוב זה יפה, אבל איזה השפעה יש לאופוזיציה? אופוזיציה שמהווה אלטרנטיבה, שנלחמת במדיניות הרעה, שכל הזמן מציגה לאלטרנטיבה, לא נחה, אלא מציגה לאלטרנטיבה ונלחמת להחליף את השלטון הרע שאם חס וחלילה יהיה. אני לא יודע למה אני מתייחס להכרזות של שלי יחימוביץ' ברצינות, ואת לא מתייחסת ברצינות להכרזות של יאיר לפיד. יאיר לפיד הכריז באופן חד משמעי ברעיונות טלוויזיה ובבמות מוקלטות שאנחנו בממשלה שתובל על ידי נתניהו פלוס הימין הקיצוני פלוס החרדים לא נשב. אז בואי לא נניח הנחות. רק הקשבתי לו היום במסיבת עיתונאים, זה הכל. אני לא הקשבתי למסיבת עיתונאים הזאת, אבל הסיקים קיימים. אז בואי נתייחס ברצינות אחד להכרזות של השני. אבל אני שוב חוזר ואומר, זו אחת האפשרויות, יכול להיות שהיא אפילו האפשרות הסבירה, ואם היא תתקיים, אז יש עתיד אכן תשב באופוזיציה ואכן תילחם משם, אני מניח, יחד עם מפלגת העבודה. אבל בסופו של דבר, לא שעל זה אני מניח את ההבדל בין מפלגת העבודה לבין יש עתיד, יש בינינו הרבה מאוד הבדלים, כולל בישימות של הרעיונות הכלכליים שמפלגת העבודה מדברת עליהם, כולל בעובדה שמפלגת העבודה מסרבת להתחייב לדברים שיש עתיד ביניהם, זה עיקרון של יהרג ובל יעבור, כמו שאלת השירות לכל, ומדברת על גיוס יותר חרדים בהסכמה, דבר שאני פשוט לא חושב שיקרה. אבל מעבר לזה, אני אומר, חייבים להציג אלטרנטיבה יותר סבירה, גם אם בנימין נתניהו לא יבחר בה בסוף, ואם הוא לא יבחר בה, אז אנחנו לא נהיה שם. אחד החששות לאנשים שרוצים להצביע למפלגת יש עתיד, שאומרים, טוב, אם יגמרו כמו הגמלאים, כמו מפלגת המרכז, כמו קדימה, מה גורם לך לחשוב שזה ייגמר אחרת הפעם? קודם כל, יש את הלקחים. קדימה זה לא מפלגה שאתה יכול באמת לקחת ממנה דוגמה, כי היא מפלגה שהוקמה מלמעלה למטה על ידי ראש ממשלה שחתך חתיכות משתי מפלגות קיימות. אבל יש תקדימים שדווקא מביאים אותנו בדיוק למסקנה שהבאתי עכשיו. אתה רוצה תקדים? בבקשה, תקח את מפלגת שינוי.
שינוי הייתה 6 מנדטים בבחירות ב-99, אגב בתנאים יותר קשים ממה שיש לנו היום, כי אז, יותר קלים, כי אז הייתה הצבעה בפתק מפוצל, יכולתם להצביע ברק או נתניהו ושינוי. טומי לפיד הציב תנאי שהוא באופן אישי, תנאי שלא מקובל עליי, שאמר אני לא אשב בממשלה עם חרדים, בבחירות הבאות ב-2003 הוא היה 15 מנדטים, משנה לראש הממשלה, שר המשפטים והממשלה הייתה בלי חרדים. זאת אומרת, אנחנו מבינים שבמקום שבו אתה עומד על עקרונותיך ולא מתבלבל בין תפקיד לבין עקרונות, שם אתה תשגשג, וזאת בדיוק הערובה, שזה מה שנעשה. בוא נדבר רגע כסף, 39 מיליארד שקל גירעון גילינו שיש לנו בחשבון, כל המפלגות תקפו את הממשלה. מאיפה תביאו את הכסף? מפלגת העבודה... לא תעלו מיסים, לא גזירות חדשות? קודם כל, מפלגת העבודה הציגה עוד לפני שנודע הגירעון הזה, תוכנית כלכלית מאוד מפורטת, שעבדו עליה הרבה מאוד כלכלנים, 50 אומרת שלי יחימוביץ', שגם אני, בוודאי אני לוקחת ברצינות את אמירותיה, ומראה בדיוק מאיפה היא לוקחת את הכסף. חלקו בהחלט מיסוי יותר גבוה, על הכנסות הרבה יותר גבוהות, על חברות בינלאומיות ענקיות שמצליחות לקחת מבוא לא כסף מספיק. ולא להשאיר אותו כאן. זה לא מספיק, אבל זה לא מעט. אוקיי, זה הרבה הלאה, מאוד. מאיפה עוד? זה בהחלט בסוף מיליארדים. מירב, אני אתן לך את השורה התחתונה של הדיון, בסוף אנחנו מגיעים כן למעמד הביניים, כן להעלאת מיסים גם למעמד הביניים. אי אפשר לסובב את זה. אני חושבת שהבעיה היא בזה שאנחנו עברנו לדבר רק על מיסים ולא עברנו לדבר על השירותים. השאלה היא מה יעשה בכסף הזה שלוקחים, אם ממעמד הביניים ואם מכל אחת ואחת אחרת. אם אנחנו לא נצטרך לשלם על השירותים שאנחנו היום צריכות וצריכים לשלם עליהם, אם לא נצטרך לשלם על בריאות, על חינוך, אתה יודע, נתניהו מתהדר כל כך בזה שהוא הוזיל לנו את הסלולרי. ממשלה של 4 שנים ממה שהיא עשתה זה הוזילה את הסלולרי. תחשוב שלא תצטרך להוציא את ההוצאות שאתה מוציא על חינוך, איך תגיעי לזה, מירב? יש לך מינוס 39 מיליארד לפני שבכלל נתחיל לפנק את האנשים ולחסוך להם חינוך ולחסוך בריאות. א', אנחנו מראות מאיפה ניקח את הכסף הזה בתוך התקציב, ממקומות שאפשר להעביר אותם. 2, אני לא אוהבת לדבר, זאת אומרת, יש לי קושי עם זה שאנחנו מדברות על הוצאה. אני מדברת על השקעה, אני מדברת על השקעה באזרחיות ואזרחי המדינה, שנותנת חזרה פירות כלכליים. השקעה בחינוך מביאה אזרחיות ואזרחים שמרוויחים יותר כסף ומשלמים בחזרה יותר מיסים. השקעה בבריאות מביאה אזרחים יותר בריאות ובריאים שעולים פחות כסף בבריאות. גירעון הוא לא בהכרח סוף העולם אם אתה מנצל נכון את הכסף ומשקיע אותו חזרה באזרחיות והאזרחים שלך. מה שמירב מדברת עליו הוא אוטופיה נחמדה מאוד, הוא פשוט מנותק לגמרי מהמציאות. והתוכנית של מפלגת העבודה שעוד לפני שדיברנו על הגירעון הנוכחי ועל פריצת הגירעון, עוד לפני שידענו שהממשלה לא תעמוד ביעד הגירעון שהיא עצמה הכפילה אחרי דוח ועדת טרכטנברג והמחאה החברתית, כבר אז הוצאה עודפת של 138 מיליארד שקל ב5 השנים הבאות היא פשוט לא מתכנסת בתקציב המדינה. הגירעון הזה, אגב, אני אתן עכשיו 3 מקומות שבהם אפשר לקחת כסף, שהוא לא מכסה את כל הגירעון, וחלקו אני מסכים אגב עם מירב צריך לבוא מצד ההכנסות ולא מצד ההוצאות, אם כי לא מאוד מיסים על מעמד הביניים, ואני אתן 3 דברים, הם לא מופיעים בכלל בתוכנית של מפלגת העבודה. לא מופיע בתוכנית של מפלגת העבודה להחזיר את תקציב הביטחון למתווה ברודט, קרי, השאלה היא לא התקציב, השאלה היא ההוצאות לביטחון, שכל שנה הם ב2 מיליארד שקל בשנתיים האחרונות יותר ממתווה ברודט שעל פיו אמורה לעבוד הממשלה, ועוד מבקשים תוספת לעמוד ענן וכן הלאה. עופר, מי יצביע בממשלה נגד צה"ל שדורש עוד כסף בתקופת איראן? מי יכול להרים את היד לזה? מי שלא יצביע בעד זה עושה חטא לא רק לתקציב אלא לביטחון מדינת ישראל, ואני יכול להעריך פה בפרטים, אני לא אעשה את זה. הדבר השני הוא בתקציב להתנחלויות, שבא שר האוצר של מדינת ישראל ואומר שהוא מתחת לשולחן, במהלך הפריימריז בליכוד, אומר אני מתחת לשולחן הכפלתי את התקציב להתנחלויות, אז אנחנו אומרים מגיע לאנשים בהתנחלויות מה שמגיע לנו פה, לא יותר מזה, לא מגיע ששם תהיה מדינת רווחה ופה לא תהיה, ובתקציב לישיבות, שהוא גם קשור כמובן לשאלת השירות לכל, כי על פי התוכנית שלנו תורתו אומנותו בטל מהרגע שנחקק החוק, והאנשים האלה מפסיקים לחיות על חשבוננו. אז לא רק שהתוכנית של מפלגת העבודה לא מתכנסת תקציבית במספרים, היא אפילו לא נוגעת ב3 המקומות האלה, שאני בא ואומר שמהם אפשר לקחת כסף. מצוין, מירב, להוריד רגע, תני לי לשאול אותך שאלה, להוריד למתנחלים? לא, שנייה. קודם כל דברים קונקרטיים. תקציב הישיבות לא מגיע למיליארד שקל בשנה. עם כל הכבוד, אפילו אם תוריד את כל הישיבות, תמחק אותן מעל האדמה כאן ועכשיו, מה שהרווחת זה פחות ממיליארד שקל בשנה, וזה לא יקרה. 2, התקציבים שהזכרת עכשיו, גם התוספות העצומות למערכת הביטחון,
והביטחון. גם התוספות שלמדנו עליהן, חלקן כבר קראנו עלינו קודם, שבעניין איראן אין הוצאות, שגם אם תחזיר היום את צה"ל למתווה ברודט, כל התוספות האלה, כולל התוספות להתנחלויות, כולן מועברות מתחת לשולחן, כל הזמן, הן לא כתובות בשום תקציב, ככה אנחנו מגיעות פתאום לגירעון כפול. בממשלה הזאת אתה עלול למצוא את עצמך, שמעבירה כל הזמן כספים מתחת לשולחן. בתקציב שלך יהיה נורא יפה מתווה ברודט, אבל הכספים מתחת לשולחן ימשיכו לעבור לאן שביבי רוצה להעביר אותם, ואתה תהיה שם להיות עלי התאנה שלו. לא ענית לי רגע לשאלה שנייה, לא ענית לסוגיית המתנחלים, אני יודע שזה קצת בעייתי בימים אלה במפלגת העבודה של יחימוביץ', מתנחלים, להוריד את המימון למתנחלים? שלי יחימוביץ' אמרה בצדק שכל זמן שאין הסכם ומתנחלות והמתנחלים לא מפונות ומפונים מבתיהן, לא צריך לייבש אותם. כן צריך שיהיה שוויון באופן בתקציבים שהם כלומר, המספרים שהם מקבלים היום, נורמליים מבחינתך או שצריך להוריד? צריך להשוות אותם למה שמקבלות ומקבלים אזרחי ישראל, ובעיקר צריך לא לבנות שם יותר, אפילו לא לבנה אחת. זה ברור ומובן מאליו. מפלגת העבודה, בשונה מיש עתיד, יש לה מצע מדיני מאוד ברור, שמדבר על מתווה שתי מדינות, לפי מתווה קלינטון, בזיקה ליוזמת השלום הסעודית, שאני יודעת שעופר תומך בה באופן אישי. מפלגת העבודה הודיעה שאם וכאשר היא תקים את הממשלה, היא תפתח במשא ומתן מדיני תוך 3 חודשים לכל היותר. מפלגת העבודה מחויבת לדבר הזה ולרעיונות ולאידיאולוגיה הזאת של שלום מאז ומעולם, גם אם היא פישלה לאורך ההיסטוריה בשותפות בממשלות שלא עשו מספיק בעניין הזה, אבל חלק מהממשלות של מפלגת העבודה עשו. ועל פי הדברים שאת אומרת, בהסכם שלום עתידי את תומכת בהשארת אריאל, בהשארת גושי התיישבות? אני תומכת בהגעה להסכם שלום. הגענו להסכם, מה נותנים, מה לא לוקחים? המשא ומתן איננו בינך לביני, אני לפחות למיטב ידיעתי הוא לא מתנהל בינינו, אני בעד כל דבר שאפשר להגיע אליו בהסכמה של שני הצדדים. ואני אגיד שוב את מה שאומרת שלי יחימוביץ' יו"ר המפלגה שלי. לא חסרות תוכניות שלום על השולחן. הדבר היחידי שחסר זה מישהו שיקח ויבצע אותן. אם מפלגת העבודה תהיה בשלטון, את זה בדיוק היא תעשה. אוקיי, מילה אחרונה, אני רוצה לשאול על ביקורת שנשמעת עליכם, אתם בסך הכל חציתם את הכביש, שיש יותר מדי אנשי תקשורת בכנסת, כמובן אתם, מיקי רוזנטל, ניצן הורוביץ, אורי... פתחתי ואמרתי לך כשעופר עוד לא היה, אני באה מ-20 שנה של עבודת שטח עם הרבה מאוד ארגונים, בהרבה מאוד מטרות, אני יודעת מצוין לפחות חלק מעבודת החקיקה וחלק מהעבודה מול משרדי ממשלה בהעברת תקציבים, מבינה את המערכת הזאת, ואם זאת אומרת, גם הכלים העיתונאיים שלי יהיו לי לעזר רב במערכת הזאת. צריך לזכור ששנים ארוכות קיבלנו כמובן מאליו המוני אנשים שבאו ישר מהצבא ולא שאלנו על זה שאלות, זה נראה לנו לגמרי נורמלי. עדיף לי עיתונאיות ועיתונאים מאשר אנשי צבא בכנסת. קודם כל אני פשוט חייב לתקן משהו ברמה העובדתית. הכספים שמועברים למשל למערכת הביטחון לא מועברים מתחת לשולחן, הם מועברים בוועדות הכנסת, ומי שהרים באדם את היד היו אנשי מפלגת העבודה. אז לפני שאת אומרת שיש עתיד תהיה עלי תאנה של זה, בוא נזכור מי היה עלי תאנה של זה, אז נדייק בעובדות. עכשיו לעניין העיתונאיות והעיתונאים. אתה יודע, מהשאלה שלך ניב, אתה שומע את ההטיה הישראלית הזאת. אני אומר לך, בלי קשר לאיכותם האישית של האנשים, אין מערכת שפחות פנויה להוציא מתוך האנשים לעבודה הפוליטית ולהיות חברי כנסת בפרט, כמו צה"ל. כי זאת מערכת היררכית שבה אתה אומר והדברים קורים. לעומת זאת, במערכת הפוליטית אתה אומר ואתה הולך לעבוד כדי שהדברים יקרו, כי מדובר באנשים שלא קובעים סדר יום לעצמם, אלא מקבלים בבוקר את הלו"ז שלהם, והם יודעים, ונעשית עבודת מטה עצומה, הם לא רגילים לעשות אותה בעצמם, הם יודעים לעשות הרבה דברים. אני אומר לך, אני אומר את זה למה? מפני שאותי מטרידה, ואני עסקתי בזה גם הרבה שנים בעבודה העיתונאית שלי, מטרידה אותי המחשבה שהחממה היחידה למנהיגות במדינת ישראל היא צבא ההגנה לישראל, שיש לו איכויות משלו וצריך לכבד אותו, אבל הוא לא חממה למנהיגות פוליטית. עכשיו, המערכת העיתונאית, תראה, הקשר בין עיתונאים לבין הפוליטיקה הוא קשר שימיו מאוד מאוד ארוכים, והוא מאוד ברור. כי מה עושים עיתונאים? מה עושה עיתונאי כמוני במשך הרבה מאוד שנים? שוטט במסדרונות השלטון, למד איך הם עובדים, סיפר לכם הם עובדים, וצבר הרבה מאוד ביקורת והרבה מאוד מחשבה על מה צריך לעשות יותר נכון, וזה טבעי לחלוטין המעבר מצד אחד לצד שני. עכשיו, נכון, חסר לי ידע. אגב,
כמו לעמיתי שבאו מהצבא או מהמשטרה או מניהול של חברה במשק. חסר לי ידע בעבודת החקיקה, חסר לי ידע בעבודה הפרלמנטרית, חסר לי ידע בהרבה מאוד דברים. מה שאני מביא, ואני חושב שגם מירב מביאה לצורך העניין, זה הרבה מאוד תשוקה והרבה מאוד נחישות, ואני מעדיף אנשים כאלה על אנשים שבאו ממערכות של עשייה וחושבים שאם הם לא יהיו באיזה תפקיד אופרטיבי, בזה נגמרו החיים הפוליטיים שלהם. אוקיי, תודה רבה לעופר שלח ומרב מיכאלי. עכשיו אנחנו עוברים להצבעה האחרונה שלנו להיום, שנדע עוד שבוע אם היא מייצגת את דעתם של תושבי מדינת ישראל. אז לחצו בשלטים שבידיכם על הספרה מספר 1 אם אתם חושבים שמפלגת יש עתיד היא המפלגה החברתית, המפלגה הנכונה להוביל את העניין הזה, ועל כפתור מספר 2 אם אתם חושבים שמפלגת העבודה. ,58% מפלגת העבודה כמפלגה החברתית, 41% יש עתיד. תודה רבה. תודה רבה למרב מיכאלי, תודה רבה לעופר שלח. זהו, הגענו